13. התנהגות של בן 13. לא מאמין. מזל טוב, הילד הבר מצווה. לא מאמין לך, אחי. בוא'נה, איזה הפתעות, אמרתי, יהיה לי הקיץ של אבי המטורף. הלכתם עם אמא שלי, ראיינתם את אמא שלי בלעדיי? זה לא פייר. לא, אנחנו פה מחכים לך בכניסה עם ה... מזל טוב. וואי, סיבכת אותי? זה נשמע כמו התחלה של בדיחה. סטנדאפיסט בן 40 חוגג בר מצווה. עולה לתורה, מוקף משפחה וחברים. למרות שהכל כבר לא מתחלף, והפלומה בשפם אפילו מחביאה כמה שערות לבנות. זה לא בדיחה, זה באמת מרגש. אני לא חושב שהוא לוקח את זה כבדיחה, אתה לוקח את זה כבדיחה? לא, יש בזה ממד קומי, אני לא מודע אליו כזה, אתה יודע. עושים לי ברית גם כזה, הכל כזה. פעם חתונה. זה יהיה מדהים, כאילו, מתחת לחופה, תגיד, רק שנה שעברה חגגתי בר מצווה, רק התחתנתי. איפה היית בגיל 13? במוסד. לא חגגת. לא. לא חגגתי. קינאת באלה שכן? ברור. כשכל החברים של דניאל עשו לפני שנים בר מצווה, הוא היה במקום אחר לגמרי, במוסד לנוער עבריין רחוק מהבית. לא זכה לחגיגה משלו. אחר כך יבואו עוד שנים בכלא, וחיים מלאי תהפוכות. אז אנחנו נפתח בהרמת כוסית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן! זה טקס חניכה שאני עושה לעצמי, וזה... כבר כמה שנים אני פלרטט עם הרעיון הזה, ופתאום, בגיל 40 אמרתי, זהו, it's now or never. אני מתרגש. אני רוצה קודם כל לברך את כולכם שבאתם. תודה רבה, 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 רבה. אני רוצה שיהיה לי את הכוח לעשות טוב, ולהבדיל בין טוב לרע, ולהביא אור לעולם והרבה קומדיה. תודה רבה, אוהב אתכם. היידה! מה קורה, הרצליה, חבר'ה? 27 שנים אחרי הבר מצווה שלו הייתה הסטנדאפיסט דניאל חן ממלא אולמות. מצחיק אלפים ברחבי הארץ. וואי, הסחות דעת קלות. מה איתך, אחי? זה ארז. אני משתחרר מהכלא, הכלא בא אליך. האמת שיש לי מעמד הכי מוזר, אני מודע לעצמי, אני לא בדיוק פורסם, אני מוכר, זה רמה הכי מאפנה. אנשים מזהים אותי ברחוב, אבל הם לא מעריכים אותי בכלל, באים לי כל מיני טיפוסים. אתה סטנדאפיסט, נכון? נכון. איך ידעתי? מזהים אותו ברחוב לא רק מההופעות, יש גם את הסדרה המצליחה ילד רע על סיפור חייו. מה זה, איפה הבגדים שלך? סדרת הטלוויזיה שאותה יצרו רון לשם והגר בן אשר יחד איתו, מספרת על ההתבגרות במוסדות, ובעיקר על השנים הקשות בכלא. האנשים יכולים לפגוע במשפחה שלי מפה? לא, לך הביתה. לאן אתה לוקח אותי עכשיו? חקירה. ילד רע. ילד רע. תודה רבה. אחרי הצלחה גדולה בארץ, ילד רע נמכרה לנטפליקס, שם כבשה את העולם. הייתה בטופ 10 ברשימת הצפייה של 46 מדינות. מרגש מאוד. אני כאילו רואה את הסדרה גדלה, ואני גאה. זה המון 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 ניסים. זה לא מובן מאליו. אז דווקא עכשיו, כשהוא בשיא, הוא מרגיש בשל להתפייס עם העבר שלו, במקום לברוח ממנו. פה גדלתי. צפון תל אביב, מה? גדלתי כאילו בשכונה טובה, והחברים שלי מהבית היו ילדים טובים. הוא גדל בשכונת הדר יוסף בתל אביב עם אח קטן לאם חד-הורית. אבא לא היה בתמונה, אמא עבדה הרבה מחוץ לבית, והוא היה בעיקר אבוד. כל הזמן היה לי התקפי זעם, והיה לי תחושה שכאילו לא מבינים אותי. הייתי הולך ואורי כזה, מהבתים, אור כזה דולק וחמימות, וכמו בסרטים כזה, אמא מגישה ארוחה בשעה קבועה. תמיד הייתי כזה מסתובב ברחובות, מחפש מה לעשות, גורר ילדים איתי. אחרי זה הכרתי ילדים אחרים, גררו אותי. היינו כל בוקר הולכים לממדיון, מתפלחים לממדיון, הוא היה עושה לי
סולם גנבים. הייתי נכנס לתוך הממדיון, תקשיבו, ילד נראה הכי תמים, עכשיו אני נראה תמים. כולה איזה חמוד, הייתי נכנס שם, דופק הכי ענקי, זורק לו החוצה מכל הבעיה. מכיתה ג' התחיל להתגלגל בין בתי ספר, אחר כך עבר לפנימיות, להוסטלים, אפילו למוסד לבריאות הנפש. ברח מכל מקום שהגיע אליו וגם הסתבך. זה התחיל בעבירות קטנות של גניבה, אבל לא רק. בגיל 14 כבר נכנס לכלא. על איזה עבירות נכנסת? בהתחלה על סמים, וגם כן פריצה וזה. מה, אלימות, רכוש? כן. זוכר את היום הראשון? כן. זה כמו המשחקים האלה שפותחים את השער בגלדיאטור כזה, אתה יודע, מקום שמתקיף אותך כזה. זה היה כאילו כמו מכללה לפשע. כמה זה הישרדותי? יש פתאום תקופות שאתה מרגיש יותר דרוך, כאילו יש מלחמות, או יש תקופות, זוכר גם תקופות שהיינו משחקים פלייסטיישן ואמרנו, בוא'נה, איזה סטלבט. אני הייתי ב4 שנים בבית סוהר. סבבה, אני יודע שאותך זה לא מרשים, ישבת יותר, אבל בגדול, בתוכם 3 שנים בכלא נוער, ראו שאני טוב, העלו אותי לבוגרים לברצלונה, ונתתי שם עוד עונה יפה. אני זוכר שהיינו בבית סוהר, אני זוכר שהייתי מצחיק אותם, וכאילו כולם כבר השתכנעו שאני מצחיק, אמרו בואנה, הוא מצחיק. אז עשיתי גם כרטיס ביקור במכונה הזאת. כתבתי דין, סוחר סמים. ופה, בבתי מעצר, ואחרי מכות, ואחרי פריצה, ואמרתי, בואנה, אני כאילו, אני אובייקטיבית מצחיק. בתקופת המאסר הוא מצטרף לחוג דרמה, גם כותב, גם מציג. אני רוצה גם להזמין את כל התלמידים הנהדרים האלה, אליי לחוות השקמים. מהר מאוד אין אחד בכלא שלא שמע על הילד, שעושה חיקויים של כולם. ואז יום אחד פתאום קראו לי, לא זוכר, מלא סוהרים עם עלות, מחוץ לתא. לוקחים אותי לחדר של המנהלת. אני נכנס לחדר של המנהלת, ישיבה מלא קצינים של שב"ס. תחכה אותי. מה? כמו היכולות האלה בשואה, אתה יודע, שכאילו, תנגן לנו בכינור. ואז חיכיתי אותה, אבו לאווה! אתה לא תחלק לי פה אוכל ותגרד בתחת! כל מיני כאלה, אתה יודע. וכולם צוחקים? כן. ההומור זה שומר על השפיות. לא שהסתדרתי עם אנשים, הוא בא לדקור אותי והצחקתי אותו. זה שמר לי על השפיות. פעמיים השתחרר מהכלא, אבל מיד חזר לעולם הפשע. גם בבית לא היה מי שיעזור לו להשתקם. עם אבא כבר אמרנו אין קשר, ואמא מתקשה להתמודד עם הבן העבריין. אני לא יכולה עם השקרים האלה. מה שקרים? אבא שלך, אתה כמו אבא שלך. שקרים? אבא שלך. מה כמו אבא שלך? מה כמו אבא שלך? הקשר שלך עם אמא שלך בשלב הזה? לא זוכר, לא טוב. לא גרתי בבית, גם ברחתי מהבית, גרתי את זה לאיזה חבר. בפעם השלישית שהוא משתחרר בן 18, כולם בטוחים שזה רק עניין של זמן, הוא כבר יחזור לדפוס הישן. אבל רגע מכונן אחד בצומת ברמת גן משנה את הכל. והם מקבלים עיתון רייטינג בבית סוהר. והיה בעיתון רייטינג את הרשימה של האנשים הכי מרוויחים בתחום הבידור. והמקום ראשון היה אלי יצפן. לא אשכח את זה, כאילו, 750,000 שקל בחודש. לא נעלם מעיניי הפרט הזה. ואני זוכר שיצפן, היה לו מסלול דומה לשלי, ואז נסעתי יום אחד עם חבר לקניון, פתאום חנה, כאילו ברמזור עמד אלי יצפן. בא עם יד, אני זוכר את האוטו, חליפה, אוטו קרייסלר, כאילו נראה מנהל, אתה יודע, אסדת נפט כזה, ואני אומר כאילו, והיה לי הערה. הוא ניצח, הוא עושה את מה שהוא אוהב. כאילו, אמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות. כבר למחרת הוא קופץ למים, נרשם לבמה הפתוחה לסטנדאפיסטים מתחילים. אז הוא עושה עוד משהו. לא נולדת, דניאל. לא, אמרתי דינה. הרגשתי שאני צריך שינוי. בכוונה כזה, בחרתי שם גנרי כזה של עובד סלקום. אמרתי, אני אהיה מתחת לרדאר. זה היה הדבר, אחד הכי טובים שעשיתי.
זה נתן לי כאילו לשים את התקופה הזאת, לשים לה קאט. שים לאיזה ארס בן 15 ריטלין, זה לא שעכשיו הוא יהיה חכם, הוא יהיה ארס מרוכז. אבל מסתבר שגם אם קוראים לך עכשיו דניאל ולא דין, מעולם הפשע, קשה להיפרד בקאט. התחברתי עם איזה מישהו לא פרייר כזה בתחום הפריצות, ותכננו לפרוץ איזה בית. זה היה כאילו, לא יודע מה, חודש שאני מופיע בסטנדאפ. ואז אנחנו עומדים על הגדר, אנחנו באים להיכנס, והרגשתי את הלב שלי ככה. כאילו, הוא דופק. אז הוא אמר לי, תשמע, אם אתה מפחד, תגיד לי עכשיו, אני מפחד, אני מעדיף לא להיכנס איתך ככה. אז אמרתי לו, אני מפחד. הוא אמר לי, אז בוא נלך. ופעם ראשונה שהרגשתי פחד של יש לי מה להפסיד. רגע, שאני לא צריך. ילד רע, אמרת לי שאני ילד רע, ילד רע. one check, איי, אאו. עוד רגע תתחיל ההופעה והאולם בהרצליה יתמלא מאות אנשים. זה לקח לו שנים של עבודה קשה, עד שהקסם קרה. מי זה האיש הזה? הטימוני. זה צלם של ה... מצלמים אותי לחדשות, החבר'ה עושים עלי כתבה בזה. ועשו שכאילו, זה הצלחה. ראיתם את הסדרה? חלק ראו. תודה רבה. קבלו את השחקנים. אתה מבין מה אני אומר לך? אתה מבין מה אני אומר לך? השאלה ששואלים אותו עכשיו הכי הרבה היא מה באמת קרה בחיים ומה רק מתרחש בסדרה. והוא מעדיף לא לנדב יותר מדי פרטים, שהדמיון ימשיך לעבוד. אולי זה מה שיבטיח גם עונה שנייה. אתה עושה סדרה, אז יש את הסיפור שלך, שאתה מאוד, יש לך טאצ'מנט אליו. זה קרה ככה, בוא נביא שחקן שנראה בדיוק ככה. כאילו, אתה עושה שיחזור. אז כן, יש הרבה דברים שהם אמיתיים. ואת יודעת, בתהליך, בפרוסס של לעשות סדרה, יש הרבה דברים שמקבלים איזשהו עיבוד קולנועי או משתנים. נמצאתי כל מיני דמויות בראש. אני גם בא ממקום שאני יוצר, כאילו. אני חושב שהסדרה הזאת זה הטירונות שלי. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול המנורה, יאירו שבעת הנרות, והראני את יהושע הכהן הגדול, עמד לפני המלאך אדוני, והשטן עמד על ימינו לשמאלו. הרבה שנים חלפו מאז החיקויים בחדר של מנהלת הכלא, ועד הרגע הזה שבו עלה לתורה, עטוף ואהוב. אין דבר שיותר מרגש אותי ולראות בן אדם שלוקח את הקלפים שהקדוש ברוך הוא חילק לו, לפעמים זוג שתיים, לא משהו, והופך אותם לניצחון גדול. תמיד ידעתי שיש בו משהו שאין לאף אחד מאיתנו. ואפילו היום הזה הוא עשה פה משהו שאף אחד מאיתנו לא היה עושה. ואני רוצה לברך את אמא שלי. שפה, אני אוהב אותה, תודה רבה על הכל. חלק מהדרך הארוכה שעשה היא לא רק הפיוס עם עצמו, אלא גם הפיוס עם אמא. אוהב אותה. אוהבת אותך גם כן, אהוב שלי, אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך, אתה אמיץ כזה, אתה כזה מדהים. כמה את גאה? אמרתי לך כמה? כמה? אמרתי לך, אי אפשר לתאר את זה במילים, נכון? אי אפשר? כן. מישהו אומר לך לפני 25 שנה, שככה, תעמדי פה. כשהוא היה בכיתה א' הייתי בטוחה שהוא הולך להיות ראש ממשלה. היא לא הבינה שיש פה בעיות. לא, זה הייתה את הבעיות. מי עלה לתורה היום, דניאל או דין? אני חושבת שהוא תיקן את השם ודניאל עלה לתורה. נכון. אני חושב עליו הרבה, הוא סוג של מוטיבציה שלי, הילד הזה. דין, אתה. כן. אני ממש מבין שאני רוצה לטפח אותו, שאני דואג לו, שאני אוהב אותו, שהוא ילד טוב, לא ילד רע.
אבל מה שכן, אני גאה בו ומודה לו על הבחירה שהוא זרע את הזרעים, הוא שם את הביטקוין, הוא קנה את הביטקוין בזמן האחרון, הוא העלה אותי על המסלול. עם עוד מאסר אחד, לא חושב שהייתי פה. פסע מהכישלון המוחלט. אבל זכות גדולה.